ערב טוב לכולם. בימים אלה שמדינתנו הקטנה מלחמת על חייה, ממש ככה, בלי הגזמות, ועתיד האומה לוטה בערפל, ויש מלחמה קשה מאוד בין השמאל לבין הימין, כמו שאני כבר 20 שנה טוען שבאמת האויב האמיתי של המדינה זה השמאל, עוד לפני הערבים ושאר העמים. כי התורה כבר אמרה את זה, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. אם זה לא היה כתוב בתורה, זה כבר נתון לפרשנות של אנשים. ברגע שאומר לך הנביא שמהרסייך ומחריבייך תמיד לאורך כל ההיסטוריה יצאו מאיתנו, אז ממילא אנחנו בודקים ורואים שלצערנו הרב הנביא צדק. אתמול קרה דבר מאוד מעניין. לפני שאני אספר לכם על הדבר הזה, אני רק רוצה ככה בכמה משפטים, למי שמכם לא מעורה מה שקורה בארץ, אז אתם יודעים, בארץ לאט לאט הממשלה, הימנים, מה שנקרא הימנים שיושבים במדינה, בממשלה, קיבלו לאט לאט אומץ. זה אומרים, זה נקרא באנגלית act of desperation, שאדם כבר עם גבו לקיר, אז אדם כזה, הוא לא יודע עכשיו, אין כבר מה להפסיד. ניסו בכל מיני פוליטיקות, ניסו בדרך מתונה, ניסו להסביר לשמאל, לפתוח להם את העיניים, ניסו כל מיני דרכים. בינתיים הם לא רק שלא פותחים את העיניים, הם משתפים פעולה עם האויב הערבי יותר ויותר. הם שולטים בתקשורת ומביאים עלינו חורבן ואסון, ואם אנחנו לא נפסיק את זה מיד עכשיו, לא יהיה בסוף את מה להפסיק יותר. אבל תראו, דבר מעניין קרה, תודה. דבר מעניין מאוד קרה. פתאום בממשלה התחילו להעביר כל מיני חוקים, או מנסים על כל פנים. בזמן שרוצחים כל שעה יהודים ויורים עליהם ודוקרים אותם, וכולם בארץ חיים בפחד, ואנשים פוחדים ללכת ברחובות, והרחובות ריקים מאדם, ואנשים עומדים בטרמפיאדות עם בטונדות, אוי לבושה ואוי לחלוימה, שבן אדם עומד בתחנת אוטובוס, שמים קיר בטון, בין התחנה לבין הכביש כדי להגן על התחנה, שהיא מכונית תבוא לדרוס אותה אם לא יהיה לה גישה לאנשים. שמעתם כזו בושה? בזמן שאנחנו הגענו לכזה שפל, דבר מדהים ממש קרה. ראש עיריית, לא זוכר איזה עיר, אשקלון אני חושב, לא יודע בדיוק איפה, אחד במסגרת תפקידו, ממלא הוא אחראי על ביטחון בתי הספר ועל הבטחה בעיר וכל מיני תפקידים. אז הוא אמר שבגלל שהמצב הוא נוראי, שכל שעה נרצח מישהו, אז הוא אמר, איך אפשר לשלוח ילדים לבתי ספר ששם עובדים מחבלים? ואז תשאל, רגע, מה זאת אומרת? המחבלים האלה עובדים שם כבר 20 שנה, זה לא מהיום. אז מה אתה רואה? המחבלים האלה, אין הבדל בינם לבין אלה שגרים מחוץ למדינה. אין שום הבדל. אתה רואה שעם תעודת זהות ישראלית ועם דרכון ישראלים באים לרצוח ישראלים. אזרחי המדינה שמקבלים כסף מהמדינה, שהולכים לאוניברסיטה, שמקבלים על כל מחבל שהם יולדים, מקבלים עליו מאות שקלים בחודש. אז מה אתה רואה? שכמה לך האויב, כמו, הרי מה פרעה אמר בזמן שראה שעם ישראל, שיעקב אבינו בא למצרים, אז פרעה הקצה לו את ארץ גושן. אמר, אתם, איך אומרים בארץ, לא קלאס, לא בארץ, פה, לא קלאס, אתם יעני second class citizen. למה הסתכלו על משפחתו של יוסף כ-second class citizen? כי הם היו, יוסף אמר להם, תגידו שאתם רואי צאן. זה היה מקצוע בזוי במדינת היהודי, המצרים. מקצוע בזוי. כל מי שאמר שהוא רואה צאן, לא רוצים איתו שום עניין. למשל, אם עכשיו אחד ברודו יגיד שהוא שוחט פרות, הוא גמור. נגמר הסיפור. אף אחד לא ירצה להתחתן איתו, אף אחד לא ירצה קרבה איתו, עסקים איתו, שום דבר. זה כופר, זה דבר נוראי, זה רוצח את האל. הם משתחווים לפרה. אז זה בערך העיקרון, הרי המצרים הם משתחווים לכבשים. פתאום באים קבוצה מארץ זרה, מה המקצוע שלכם? אנחנו שוחטים כבשים, עושים על האש, ככה בפר. מהר אלה נבעלו, עברו מהר, תשימו אותם בגטו. כמו שהנאצים רצו לבודד את היהודים. הרי יש לי סרט שנעשה בזמן הנאצים,
בשחור לבן על החיים של היהודים בגטו. אתם צריכים, אם אתם רואים את הסרט אתם לא תאמינו איך הם יצרו את הגטאות ואיך הם הסתכלו על היהודים כממש תפילים ואיך הם יראו כל מיני פרצופים ויבטו אותם. אז זה פרעה אומר, תראה, מצד אחד שר האוצר שלי זה הבן שלהם יוסף, אז אני לא יכול לפגוע בכבודו, מצד שני ניתן להם, איך אומרים, מדינה משלכם, יש לכם זה. טוב, מתי התחילו הצרות? כל עוד הם גרו בגושן, שום צרות לא היו. איך שכתוב בפרשה, מלא הארץ אותם, הם עברו לגור בכל מיני מקומות, בכל פינה ופינה. מה אמר פרעה? מחר תהיה מלחמה, אלה גייס 50,000. מחר יבואו האויבים שלנו למדינה, יעשו איתם ברית. תעזרו לנו מבפנים, לכם יש לכם תעודת זהות מצרית. אתם אזרחי מצרים. אתם משפחה של שר האוצר. אחד מכם יושב בכנסת. הוא שר האוצר. אתם יש לכם פה זכויות. שתפו איתנו פעולה. אנחנו חמאס, חיזבאללה, סוריה. אתם בתוך המדינה, הפלסטינאים יושבים עם תעודת זהות. תעזרו לנו. נשחט פה את כולם. נעשה אתכם בשלטון. אתם תהיו הכנסת. זהו, תשתנה. אתם, ניתן לכם תפקידים. שתפו איתנו פעולה. ומה אתם חושבים? ובלי הבטחות הם לא משתפים, הם משתפים פעולה. אז ברגע שהמצרים ראו, מחר תהיה מלחמה והעברים האלה יצטרפו לאויב ויגמרו לנו את המדינה מבפנים, התחילו עם הגזרות, גטאות, עבדות, עד שהגיע לרצח וההמשך ידוע. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. בכל העולם יש תמיד את הרוב ויש מיעוטים. מיעוטים. בכל מקום יש מיעוטים, אין כזה דבר. בגרמניה יש מיעוטים של טורקים, באירופה גם פעם היה מיעוטים של ערבים, עכשיו הם נהיו הרוב, הם שולטים בכל. עכשיו הערבים לא צריכים להיות מבחינה פיזית של כמות מרובה, מספיק שיש 10% ערבים, הם משתלטים על המקום, כי הם אלימים, הם ברוטליים, הם סוגרים רחובות, הם מתאבדים, הם שורפים, הם משתוללים, אי אפשר להתעסק איתם, רועדים מהם. זה לא היהודים שעמדו בתור לגטאות, לתאי הגזים, עמדו בשורה כדי להיכנס לתאי הגזים. עם ערבים אין כזה דבר. אתה לא יכול להגיד עכשיו לערבים, קדימה, אנחנו לוקחים אתכם לתאי הגזים, הם יעמדו לך בשורה. רק אתה תצייץ, הם יוציאו לא יודע מה, והם ישרפו לך את כל המדינה. אתה לא יכול להתעסק איתם. לכן זה מספיק שיש 10% מהם, זה כבר מאוחר. והיום בארץ המציאות היא כזאת שיש 7 מיליון, ושני מיליון מתוכם זה הם. עכשיו גם אם תגיד, תראה, הרי ברור, בוא נהיה אמיתיים, התורה תמיד דוגלת באמת, אסור להיות פוליטיקאים, צריך תמיד לומר את האמת. כולנו יודעים שלא כל הערבים במדינה הם טרוריסטים, ולא כולם אנשים רעים, באמת יש אנשים נחמדים, ויש כאלה, איך אומרים, שב איתי בשולחן, אני מכבד אותך, תחיה ותן לחיות. נכון, הלוואי שזה היה ככה, היינו מאוד שמחים. נו, אז יש יהודים, יש גויים, נו, בסדר, לא סוף העולם. בעיה שבערך רבע, בערך רבע, הם שונאי ישראל גדולים, לא פחות מהחמאס. הם מניפים דגלים, הם מתגרים, הם עושים כל מיני דברים. וזה סכנה גדולה מאוד. ברגע שיש לך 500,000 טרוריסטים גרים בתוכך עם תעודת זהות של המדינה שלך, ועוד מקבלים ממך כסף ומוסרים סודות לאויב, ומסיעים מחבלים לפיגועים, זה בעיה חמורה מאוד. אז ראש העיר המסכן הזה, סוף סוף קם איזה חכם אחד בסדום, מחכמי חלם, ואמר, רבותיי, עכשיו המצב הדין, רוצחים פה יהודים כל שעה, מסתובבים פה אנשים כאלה שמי יודע מי הם. נכון, יכול להיות שזה אחמד הזה, הוא בן אדם נחמד, והוא עובד, והוא שקט, והוא לא יעשה שום דבר. אבל יכול להיות שלא. שיש עכשיו גן ילדים ומסתובבים שם 100 יהודים, אני לא דואג מהם. אני לא חושב שאחד מהיהודים יבוא וישחט איזה ילד יהודי. למרות שכבר היו דברים מעולם, אבל הסיכוי הוא קלוש ביותר. אבל ברגע שאני רואה כל רגע קם לי אחד מהמדינה ורוצח לי את הילדים, אני יכול לקחת סיכונים? התורה אומרת, ברגע שיש ספק, ספק סביר, אתה חייב לנקוט באמצעים. כתוב שהיה אחד, ישמעאל בן נתניה קראו לו. והוא תכנן לרצוח את גדליה. ואמרו לו, זה או כך וכך, הוא אמר, אני לא רוצה לשמוע לשון הרע. אז חזל אומרים, איזה טעות, בגלל הענבה שלו, בגלל זה שהצדיקות שלו, בסוף שחטו אותו אדם שלנו צום גדליה. אז למה זה כל זה? שבא אליך בן אדם, אומר לך, תשמע, אני שמעתי איזה אחד מכין לך התקפה,
הוא עומד לעשות נגדך ככה, והם רוצים, מחכים לך ביום שאתה תבוא, והם יתקיפו אותך. נכון שיכול להיות שכל הסיפור הזה סתם מצוץ מן האצבע. נכון, תמיד יש סיכוי שזה סתם עלילה. אבל מי הוא זה ואיזה הוא המטופש שיתעלם מהסיפור הזה כאילו לא שמע כלום? הרי אין טיפשות יותר גדולה מזאת. כבדהו וחשדהו. אני לא אמרתי שאני הולך עכשיו להתקיף טעו, כי אין לי עדיין ראיות. אבל להתעלם מזה? מתי אני אתעורר? שהוא יתקע לי כבר את הסכין בגב? אז התורה נתנה כללים איך מתנהגים עם אויב. אם היו מיישמים את הכללים האלה מקום המדינה ועד היום, לא היינו במצב שאנחנו נמצאים בו היום. כל הסיבה שאנחנו אוכלים את המרור הזה יום-יום, מלבד העבירות שלנו, אני לא נכנס לזה כרגע, אבל הסיבה הפוליטית, זה שהלכנו נגד הקדוש ברוך הוא מבחינת חוקי התורה, מבחינת איך מתנהגים עם האויב. אני לא מדבר עכשיו על חילולי שבתות וחוסר צניעות וכל שאר הדברים, ומצד הגאווה שמביא עלינו אסונות. זה, איך אומרים, besides the point. אני מדבר כרגע על עכשיו החלטות שגויות שקיבלנו, כי לא הייתה לנו דעת תורה. אם היום מתייעצים עם חכמי תורה, לא היינו במצב שהגענו. למשל, התורה אומרת שבאים ל... שבאים לכבוש מקום, בין במקום הזה שייך לך, בין בהוא לא שייך לך, אתה החלטת לכבוש אותו. יש לך עכשיו מלחמת מצווה, אין מלחמת מצווה יותר גדולה מלכבוש את ארץ הקודש ששייכת לנו בהבטחה אלוקית. זה אין שאלה בכלל, כן? אז עכשיו באים לכבוש את המדינה, אחרי שגלינו ממנה 2000 שנה כמעט, באים לכבוש את המדינה, אבל בהתחלה זה לא באופן רשמי, זאת אומרת אנחנו מתיישבים, מתחילים התיישבות בארץ, 1880. המתיישבים הראשונים, חרדים, אשכנזים שבאו מאירופה. אחרי כמה זמן באים הקומוניסטים, באים כל הפולנים והרוסים, כל השונאי דת, מצטרפים ולאט לאט מקימים לאט לאט המדינה. מיד בהכרזת המדינה מתחילה מלחמת השחרור, 1947, 8, כל התקופה הזאת. ואז הערבים שבתוך הארץ היו שקטים ופסיביים, פתאום קמו ופרצה מלחמה נוראית. ואחר כך עוד מלחמה, ועוד מלחמת התשה, ואז הגיעה מלחמת ששת הימים. זה נקודת תפנית. שהגיעה מלחמת ששת הימים, איך אומרים, ריסקנו אותם לחתיכות. זה היה נס אחד הגדולים שהיו בהיסטוריה. במודרנית זה הנס הכי גדול שהיה. אבל בכלל, בכל ההיסטוריה, זה נס ענק, שאפילו פה איזה טייס ישראלי, היה פה בלונג איילנד, בבית ספר לטייסים וכו', אז הג'נרל, המייג'ר הזה היה מסביר שם על המלחמות וזה, מלחמת העולם, כל מיני קרבות מפורסמים. אז אמר לו הטייס הישראלי, אתה כבר כמה ימים מדבר בקורס ועוד לא הזכרת מילה אחת על מלחמת ששת הימים, שזה היה הקרב של חיל האוויר הכי מזהיר שהיה בהיסטוריה מאז שהמציאו מטוסים. אז הוא כבר חשש, אולי האמריקאי הזה זה אנטישמי שבכוונה מתעלם. אז ענה לו האמריקאי, אדוני, אנחנו פה מדברים על טבע. איך מנצחים במלחמות? בדרך הטבע. אנחנו לא מדברים בניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לכם. ככה ענה לו הנוצרי. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אלמד פה? אחד של מיליארד שהקדוש ברוך הוא נלחם לכם והשמיד את כל צבאות ערב בכמה ימים? מה זה יעזור לי ללמד את זה? מה, אני צריך ללמד את הטייסים פה שיקרה להם כזה נס? הרי ודאי שלא יקרה לה. אתם היהודים, הקדוש ברוך הוא שומר עליכם. אבל אלה, הטייסים האלה, הם צריכים ללמוד להילחם. ככה הוא ענה לו. אבל תראו דבר מאוד מעניין. מאז מלחמת ששת הימים, כבשנו את מה שכבשנו. מה עשה אדון משה דיין הגאון, זכותו יגן עליו? אמר, רבותיי, אחינו הערבים, אין אנו עם כובש. תחזרו לבתיכם. אנחנו מכבדים אתכם, תבואו, ניתן לכם זכויות. אנחנו לא המצרים שהיו אונסים את הילדים שלכם יום ולילה. אנחנו לא הירדנים שמענים אתכם. אנחנו דמוקרטים, הומנים, רוצים שתחזרו. למה ברחתם? החזירו אותם חזרה, הם הרי ברחו כבר לארצות ערב. כל האדמה שלך, טיפש מטופש. מה אתה קורא לאויבים ששלושת אלפים שנה יש להם רק דבר אחד בראש, מהבוקר עד הלילה מתפללים לרצוח את כל היהודים. מה אתה קורא להם לחזור? מי זה הטיפש שמישהו פלש לו לבית? 10 שנים הוא גר לך בבית, חזרת מאמריקה, אתה מגיע לבית ואתה רואה הוא כבר השתלט עם כל המשפחה גרים לך בווילה. אחרי מלחמה, עקובה מדם, מכות, אגרופים,
הצלחת להבריח אותם, אומר להם, בואו, בואו, תחזרו, אני אתן לכם פה לגור. תגורו יחד איתי, נגור באחווה. אתם שמעתם על אחד כזה טיפש? אחרי מלחמה, עקובה מדם, הוא קורא לאויב לחזור. החזירו אותם. איזה אדם לא ידע? הרי כל טיפש יודע שלעולם אתה לא יכול להיות בשלטון על עם שמתרבה בקצב רצחני. הם לא שמעו על אמצעי מניעה אצל הערבים, אתם יודעים. זה ברור, מה? אז עכשיו הם היו נאמר 500,000, אז מה, אתה לא ברור לך שתוך 30 שנה הם כבר יהיו מיליונים? איך אתה לא רואה דבר כזה פשוט? אם היה יודע תורה, אותו גאון במרכאות, הוא היה יודע שהתורה אמרה, מציעים להם שלום, תיקנו, תהיו עבדים. מה הפירוש תהיו עבדים? בזמנם היו הולכים, עובדים, ומעבידים אותם, וזהו זה. נותנים להם לגור, אבל הם תחת השם. אבל בדרך כלל, אף פעם הם, אף אחד לא הסכים להיות עבדים. אז בבקשה, תברחו או שתמותו, אחד מהשניים. אז הם היו בורחים, ונגמר הסיפור. זה מה שתורה אמרה. קוראים לשלום, הם רוצים שלום, בבקשה. ודאי אלה אף פעם לא רוצים שלום. בורחים, נגמר הסיפור. לא היה את כל מה שיש היום. עכשיו זה בעיה, זה סרטן שמתרבה בתוך הגוף. מה אתה יכול לעשות איתו? אז הנה קם אחד, מה אמר? הוא גם אמר, מהקצת ששמעתי, אולי הוא אמר עוד, אני לא שמעתי הכל, אבל קצת ששמעתי, הוא אמר, אני יש לי תפקיד, אני ראש העיר. מתי אתם רוצים שאני אתעורר אחרי שיבוא ששחטו לי כמה ילדים פה בעיר? הרי מה יבוא ויגידו לי? איך הרשית עליהם לעבוד פה? אז אני מקדים תרופה למכה, שיגידו שאני גזען, שיגידו שאני זה, שיגידו שאני ככה, לפחות אצלי לא יארגו ילדים. מה עשו לו? מה עשו לו הערב רב? קמו עליו, כל הצבועים, אפילו ימנים קמו עליו. כל הערב רב, זה מה שנקרא פוליטיקאי. פוליטיקאי הוא לעולם לא אומר אמת. הוא רק אומר מה שמשתלם לו באותו שנייה להגיד. הוא אומר לך משהו, הוא הולך מעבר לכביש, אומר הפוך. מעולם פוליטיקאי לא אמר אמת. ואם תגידו, אל תגזים. לפעמים הפוליטיקאים אומרים דברים שהם נכונים. כתוב בתורה, לעולם יהיה אדם ירא שמיים וסתר, כבגלוי הוא מודה על האמת, הוא דובר אמת בלבבו. זה נקרא איש אמיתי, תוכו כברו. זה שאדם אומר כלפי חוץ את האמת, זה לא מעניין אף אחד. שאלה מה עובר לו כרגע בראש, בלב. בזמן שאני בא אומר לך, אתה איש גדול, אתה איש יקר, אני מכבד אותך, אני מעריץ אותך. אחרי 5 דקות כותב עליך באינטרנט וגומר לך את החיים, מה זה הועיל שאמרתי את האמת? בסופו של דבר, במעשים שלי, קברתי אותך. מה הכוונה? הכוונה היא ככה. פוליטיקאי לפעמים אומר אמת. אבל הוא האמת, הדבר האחרון שמעניינת אותו. הוא רק מעניין אותו איך לשרוד על הכיסא שלו, איך לעשות כספים, איך לשלוט ואיך להיזכר בהיסטוריה. זה מה שמניע אותו. אז זה מה שקורה פה היום. הצבועים האלה שעושים את עצמם כביכול ימניים וכאלה, איך שראו שכל ההלך הוא נגדם, גם הם קפצו על העגלה. עכשיו כולם הולכים לימין, גם הם פתאום עושים את עצמם. סתם שקרנים. תראו, אני התחלתי לספר לכם מה קרה אתמול. אתם יודעים, אני שלי בדף, בפייסבוק כבר קרוב ל-70,000 איש, אבל בדף של ישראל 53,000 אנשים. זה הרבה אנשים, 53,000. עכשיו, היה זמר אחד בניון, אני לא הכרתי אותו כל כך, אבל מהרעש של הנוסף, קצת ביררתי מי זה, ואז אמר הזה, הבנתי שהוא בעל תשובה, אבל לא בלוף, אחד שהוא באמת חזר בתשובה, לא כמו האיפים האלה, הם מסתובבים מגילים ושמים כל הבוקר וכל הלילה, וקוראים לעצמם בעלי תשובה. אחד שבאמת מתפלל, אחד שבאמת אכפת לו. בקיצור, אז אמר הזה חזר בתשובה, הבנתי שהוא אחד המצליחים בארץ, והוא גם אחד שאמיץ. למרות שהוא יודע שדעות פוליטיקאיות אף פעם לא מועילות לזמר, אף פעם. תמיד טוב לזמר לעולם לא להביע דעתו הפוליטית, כיוון שתמיד יהיה לך סונים. כל עוד אף אחד לא יודע מה דעתך הפוליטית, אין לך סונים. גם אלה שמתנגדים לדעות שלך, הם אוהבים אותך בגלל המוזיקה. ברגע שאמרת מי אתה מבחינה פוליטית, חצי העם נהיה אויב שלך. אמרת שאתה שמאלני, הימנים שונאים אותך. אמרת שאתה ימני, השמאלנים שונאים. לכן זמר שרוצה לעשות כסף, ורוצה שהשירים שלו יתפרסמו, לא כדאי לו להביע דעות פוליטיות, כי זה יגרום לו להפסד ממון וכו'. אבל יש דבר שזה מעל הכסף, מעל הכבוד, מעל ההצלחה האומנותית. מה זה?
מה שאמרתי, לעולם יאדם ירא שמיים, בסתר כבגלוי ומודה על האמת ודובר אמת בלבבו, זה יהודי כשר, כל השאר זה בלוף. אומר, קם ואמר, תקבלו מאיתנו אוניברסיטה, תקבלו מאיתנו בתים, זכויות, אדמות, כל אחד גר לו פה בווילה, פה לא משלמים מיסים, בונים מה שהם רוצים בגליל, אף אחד לא מבקש רשות שם, חיים פה, אוכלים פה, מקבלים מאיתנו חינוך, צבא הם לא עושים, כל מה שהם רק רוצים יש להם, בסוף הם לוקחים אקדח או סכין, דוקרים אותנו בגב, כפויי טובה. יש ספק במילה אחת ממה שהוא אמר אם זה אמת או לא, הרי כל טיפש מטופש רואה את זה. אלא מה, קמו כל היפה נפש, למה אתה מאיר את השד מהבקבוק, הוא כבר היה שקט, עזוב, אל תלבט את השנאה. אז אני אמרתי, אני למדתי כבר מהטעות הקודמת, לא ידעתי שבארץ יש כל כך הרבה ערב רב, שונא דת ושונא ישראל. ידעתי שיש, אבל לא האמנתי כמה. אז מה שקרה בפעם הקודמת ששמתי צילום של ההזמנה של היהודיה הזאת שהתחתנה עם המחבל, אז קמו עליי חצי ארץ, פשיס, גזען, אני בכלל לא דיברתי על ערבי. אני רק דיברתי על נישואי תערובת שהם אסורים מן התורה, בתור אחד שנותן דרשות על דת, בלי קשר לערבים בכלל. ואם זה היה סיני, לא הייתי כותב, גם אותו דבר, חתונה מעורבת נגד התורה, לא משנה מי הגוי, יפני, סיני, אמריקאי או ערבי. קמו עליי, תתבייש לך, למה לא איחלת עליי מזל טוב? אז אני ראיתי שהתלוננו עליי לפייסבוק, הורידו אותי לחודשיים. בניסי ניסים חזרנו, בניסי ניסים. אז אני אמרתי, הפעם אני לא אהיה טיפש. אני כבר יודע מה זה השמאלנים האלה, מחכים למידע כדי לשתות לך את הדם. מה אמרתי הפעם? הפעם שמתי צילום של המילים של השיר שלו, עם תמונה שלו ברקע, שמתי את זה בדף, בפייסבוק שלי, תשמעו טוב, תשמעו טוב, וכתבתי בכותרת, הזמר אמיר בניון אימם את המדינה בשירו החדש, מה דעתכם? זהו. אני לא צד בעניין. לא, חמש שעות לא עברו, כמה views היה לזה? בתוך חמש שעות. מדינה של 7 מיליון אזרחים. דוברי עברית. כמה צפיות היה לפוסט הזה תוך חמש שעות? תגידו לי מספר. תנו ניחוש. 497,000 צפיות בחמש שעות. 1,500 comments בחמש שעות. 1,500 תגובות. 1,500 תגובות. עשרות אלפים של שיתופים. למה זה עלה כל כך מהר? כל בן אדם שני שיתף את כל החבר'ה שלו. לא ראיתי כזה דבר מעולם. אז התחלתי לקרוא את במהירות, ככה רק את השלוש מילים הראשונות, מי בעד, מי נגד. קיבלתי אלם. אמרתי, תראה מה זה, לפני 3-4 חודשים כתבתי נגד החתונה, חצי קמו נגדי. עכשיו ראו איזה 10 פיגועים בחודש האחרון, התעוררו פתאום, נפתחו להם העיניים. מתוך 1,000 תגובות הזה, אולי 2-3% היו נגד. כולם היו בעד השיר. כולם אמרו, זו האמת, מה אתם רוצים ממנו? כולם בעדו, תלה פלאים. אולי יש לו זכויות, לא יודע מה להגיד. אף אחד לא היה נגדו כמעט. גם אלה שהיו נגדו הם מאוד מתונים. למה צריכים את זה? המצב גם ככה מתוח. לא דיברו מה... בקיצור, היום בערב אני בא לראות אם זה כבר הגיע למעל מיליון, פתאום אני רואה, זה לא מופיע בדף. מי הוריד את זה? מי הוריד את זה? מנהל הדף שלי. שלי. אני אומר לו, מה עשית, אדון גאון? איפה נעלם הפוסט? אומר לי, אני הורדתי אותו. אומר לי, אני אומר לו, מה? אומר לי, זה לא מוסיף לך כבוד. אמרתי לו, למה? אומר לי, עזוב אותך מהדברים האלה, אתה תצטרך להתעסק בתורה. אומר לי, זה לא מועיל לנו, אתה רוצה שיסגרו לנו עוד פעם את הדף? בינתיים הדף עלה מאז בכמה אלפים, מאז הסגירה. הוריד את הדף, עד ששמעתם כזה דבר. אמרתי, השטן, אם לא משיג את האויבים להילחם בנו, מתוך הבית קמים עליך. למה? זה מביא אותי למזמור. זה שהם התנגדו, הם עשו לך פרסום.
לא, זה שהם התנגדו, תראה, זה שהם התנגדו עשו לי פרסום, אל תשכח, הדף שלי היה חודשיים off the air. חודשיים, אתה יודע מה הולך אצלי בדף? כל פוסט שאני שם, 17,000, תוך שעה, 17,000, 25,000, 40,000, 60,000, 2 מיליון צפיות בחודש מינימום. כל חודש רק בדף הזה, 2 מיליון צפיות. עכשיו, ברגע שזה היה חודשיים off the air, זה 4 מיליון צפיות שהפסדנו. אבל עכשיו יש יותר, אתה צודק, אולי זה יתאזן בסוף. תדע לך שאם אתה שם משהו נגד ערבים, והערבי הולך מתלונן לפייסבוק, הם יורידו לך או את כל האקאונט, או לפחות הווידאו הזה. למה זה, אתה יודע למה? למה הם רגישים כל העולם לערבים? כי הערבים זה כוח קנייה של 2 מיליארד איש. כמה ישראלים קונים? 13 מיליון יהודים בכל העולם? כמה היהודים קונים לעומת הערבים? אתה יודע, אתה ראית פעם ערבים מדובאי או בחריין או אבו דאבי או ערב הסעודית בא לאמריקה לקניות? אתה יודע כמה הם מבזבזים בקנייה הכי פשוטה במולים, איך קוראים להם? בבסטות שם? איך קוראים לזה? נו, בקניונים. הם 17 אלף דולר לקנייה. בא לך ערבייה מכוסה מכף רגל מאיזה דובאי, היא רואה כל מיני מוצרי ים המלח, איזה תיק מצ'וקמק שיביאו אותו מסין, כל מיני דברים, אומרים לה, הקרם הזה עושה ככה, תראי, זה מותח לך את הקמטים. סיפר לי זה אחד נוחל. שיש לו איזה בסטה בשוק, סיפר לי איך הוא עשה את כל הכסף שלו. אומר לי, רק הייתי צריך שיבוא לי ערבי אחד בשבוע, הייתי עושה את השנתית עליו. תעשה ככה, תעשה ככה, 17 אלף דולר. טק, טק, טק. במקום. אין לה חשבון לכסף, הם מעריכים מיליארדים של דולרים, אכפת להם 20, 50 אלף. ואמרתי לו, אבל אחרי שהם הגיעו למדינה שלהם וראו שהקמטים נהיו יותר חמורים. לא, הם לא עוצרים לך את זה על הכרטיס אשראי. לרוב שזה כלום בשבילם הכסף, גם הם לא יתרחו לטלפן אפילו לעצור את הצ'ארג'. טובים בכסף. הברכה שהם קיבלו, ישמעאל. אז מה אתה רוצה? אז מה אכפת לפייסבוק מאיתנו? עם כל הכבוד לישראלים. כל ישראלי שנים בפייסבוק כל היום. כמה ישראלים יש בעולם? 5 מיליון? זה אפילו לא עיר קטנה בערב הסעודית. אי אפשר להתחרות בהם, כי הם מביאים ילדים. תזכור, הם פעם אמרו את זה. אתם חזקים, יש לכם צבא, אנחנו נביס אתכם בדמוגרפיה. נביא ילדים, זהו. מה תעשו? הם יהיו הרוב, הרי הדמוקרטיה היא נגדנו, זה פצצת אטום הדמוקרטיה. כל עוד אתה הרוב, הדמוקרטיה משרתת אותך עדיין. ברגע שאתה תהפוך למיעוט, זה לא משנה שזה ארץ אבותיך. הם יקחו לנו, הם יקחו את הממשלה, מה תעשה? אז אני אגיד לך מה יעשו. יביאו עוד 1 מיליון גויים מרוסיה או מזה, יציאו להם 15 אלף דולר לכל אחד, יאללה בואו לישראל, ממדינות נחשלות, בואו תעשו עלייה לישראל, יביאו אנשים שיותר יתחברו לישראלים מאשר לערבים. ירוויחו עוד 20 שנה, אבל השקר הזה בסופו של דבר ייגמר. אז הנה רוצים סוף סוף לעשות חוק הלאום שארץ ישראל שייכת ליהודים, אפילו אמריקה קמו עלינו. מה אמרו? אנחנו מצפים מישראל להידבק בחוקי הדמוקרטיה. טוב, דיברנו כבר הרבה על הדמוקרטיה, חבל להיכנס לזה. בואו נמשיך עכשיו, אנחנו בפרק שלישי בתהילים, שזה גם קשור קצת לעניין, שאנחנו אמרנו עכשיו שהשטן לפעמים מקים עליך מישהו מתוך הבית שלך. כתוב בתורה כתוב אויבי איש, בגמרא כתוב שיש סימנים לפני ביאת משיח מה יקרה בעולם. והגמרא נתנה את כל הסימנים, ואחד הסימנים אויבי איש אנשי ביתו. אז כתוב ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מרוצה מהאדם. האדם צדיק, ענב, בעל מידות, ירא שמיים, בעל חסד, קדוש, טהור, צנוע, עיניים, לשון, שולט בעצמו, שולט ביצרו. הקדוש ברוך הוא לא מטריח את האדם הזה לבזבז זמן עם אויבים. זה מה שנקרא כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. לא צריך לדרוח במוטור ויקל, לעמוד שעות בתור עד שיהיה לו רישיון ולצדר את המכונית בגראז', לעמוד שעתיים בתור, אין לו את הדברים האלה. למה? קיבלת על עצמך עול של תורה שאין עול יותר כבד ממנו מבחינת עמל. הקדוש ברוך הוא מעביר ממך את כל הבירוקרטיה והעניינים האחרים, העיקר תתמקד בתורה.
אז תשאלו אותי, אבל לא כל התלמידי ישיבות הם פטורים מכאב ראש ומבירוקרטיה. יש להם גם ישיבה וגם צרות. גם פרנסה, גם רישיון, גם לשכת גיוס, גם רופאים, גם כל מיני, אני יודע מה, תיקונים פה ושם. אז מה זה? אני אמרתי, מי שמקבל על עצמו עול תורה, אבל עול תורה אמיתי, לא איזה לחיצה קטנה של התורה על הכתף. לא דיברתי על זה, דיברתי עול אמיתי. אתם יודעים מה זה עול תורה? איך אמר הרב שלי, הבן דודה שלי, אמר לתלמידים שלו, שואל אחד מהם, תגיד, איך אתה למדת לקשור עניבה? איפה היה לך זמן ללמוד? אומר לו. אז הוא אומר, מה, הרב, 10 דקות זה לקח לי, למדתי. אומר לו, 10 דקות בזבזת על הדבר הזה? איזה מין בן תורה אתה? אתה יודע מה זה 10 דקות של תורה? בעולם הבא אתה תגיע, אתה תראה, שאתה עומד כמו איזה טמבל מול המראה, ומסתדר ככה, קשת העניבה וזה, ותראה כמה הפסדת על 10 דקות האלה בתורה, אתה לא תסלח לעצמך. כמובן שזה הקצנה, הקצנה כדי להעיר אותו להבין מה חשיבות התורה, כי אפילו בן אדם שכל כך רואה את היופי של התורה, לא תמיד מבין מה זה יקרה עם מפנינים. אנשים חושבים שדוד המלך כתב בתהילים, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף וכל הדברים האלה, זה משלים. איך אנחנו מספרים לילדים הקטנים סיפורי אלף לילה ולילה, והילד מתלהב וככה ובענק הגדול. אז חושבים, תראה מה זה. דוד המלך, איך אומרים, שיחק אותה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. צריכים להבין דבר אחד. תהילים זה לא ספר משלים, זה חלק מהתנך. והתנך הוא כולו אמת, לא חלקו, כולו אמת. מה שלא היה אמת לא נכנס לתנך של הקדוש ברוך הוא. ומה שאמת, גם לא ייתכן שאדם יעמוד בתפילה מול הקדוש ברוך הוא ויספר לו צ'יזבטים. למשל, אם יש כאן בחדר אחד, מקווה שלא, אבל אם יש, אחד שהוא גנב מקצועי, כל היום גונב, מרמה, גונב, עובד על הקרוב, עובד על הזה, ומזייף, ומחליף צ'קים, ומוסיף אפס לכל צ'ק. בקיצור, אם יש כזה בן אדם, ועכשיו הוא צריך לעמוד עכשיו בתפילה מול הקדוש ברוך הוא, בתפילת 18. הוא מגיע לשומע תפילה, ואמרו לו, בתפילה, שומע תפילה, אתה יכול להוסיף את מה שאתה צריך, בקשות אישיות. אז אחד כזה, שיודע על עצמו שהוא גנב, איך אומרים, אפילו מתגאה בזה. ספר איך הוא עבד על ההוא, והוא, כמו ההוא במול. עם הקוויטים, כן? אז ההוא, אז עכשיו אחד כזה, הוא יעמוד בתפילה מול הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע איזה נקי כפיים אני, אתה יודע איזה צדיק אני, איזה ישר, איזה ענב אני, מעולם לא גזלתי פרוטה, אני מוכן למות בשביל האמת, הוא יעשה כזה דבר, הוא יעביר נושא, הוא לא ידבר על גזל, כי יודע, עדיף לא לעורר את ה... הוא ידבר על זה שהוא מכניס אורחים, תראה איך אני מכניס אורחים, תראה איך אני קם כל בוקר לתפילה, תראה אני רץ לשיעור תורה, הוא יגיד על משהו טוב בו, נכון? איך יעמוד דוד המלך, שלכל הדעות היה אחד הענקים שבהיסטוריה, זה גם הגויים מודים, הוא יעמוד מול הקדוש ברוך הוא, ויכתוב לו שירים ותשבחות, ויגיד לו, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, אם תיתן לי מיליארדים של יהלומים וזה, אני לא מחליף את זה לרגע, לא מחליף את התורה ברגע, יגיד כזה שקר, והקדוש ברוך הוא יכניס את זה לתנך, ויגיד אמת. מה, הקדוש ברוך הוא ישתף פעולה עם שקר? אלא, ודאי שאדם לא יכתוב על עצמו דברים שהוא יודע שזה שקר, במיוחד שהוא עומד בתפילה, מה זה תהילים? כל התפילות בא מתהילים, שירות ותשבחות. מה זה תהילים? מלשון תהילה, להלל. אז בואו אני אקרא לכם רגע את המזמור, תראו מה קרה לדוד המלך, תראו מה זה, לפעמים אנשים אומרים לי, תראה, למה מגיע לצדיק הזה כל כך הרבה יצורים וסבל? ואז אני אומר להם, בשתי דקות אני סוגר את הסוגיה, אני אומר להם, תגיד לי, יעקב אבינו היה צדיק? בטח. ראית אנסו את הבת שלו דינה, איזה, לקחו לו את הבן הכי אהוב עליו, לא ראה אותו 20 שנה, ראית מה קרה לו, ראית פה, ראית מה, אני נותן לו 4-5 דוגמאות, יעקב אבינו השם בתורה כתוב כמה הוא אהב אותו, קרא לו ישראל, אמר לו אני אשמור עליך, אני אגן עליך, אני זה, אני... מה? קיבל כמה מכות אנושות שכל אדם בדורנו היה מתמוטט נפשית ולא יוצא מבית המשוגעים. בן אדם שאנסו לו את הבת שלו,
איזה גוי תפס אותה במועדון ואנס אותה, הוא יכול אחרי זה לתפקד? אני שואל אתכם, הוא יחזור לחזור לחנות כאילו הכל כרגיל? נהרסו חייו, גמרנו. הבת שלו לא צנועה ומסתובבת במועדונים עד 4 בבוקר ועושה עבירות כל לילה. אף על פי כן, לא יהיה לו מנוחה. למרות שהוא יודע שהבת שלו היא לא תלית שכולת חלת. לא גדלה בבית יעקב. בכל זאת, אם יקרה לה כזה דבר, לאבא הזה כבר לא יהיה חיים, או לאמא, כן? אם האדם איבד את הבן שלו, נעלם, נעדר במלחמה, יש כאלה, לעולם לא מצאו את הגופות של, של הבנים, לא יודעים מה איתם, מי יודע איפה רון הרד, המסכן הזה, מי יודע? אולי בסוף פתאום יום אחד יתברר שהוא באיזשהו מקום איבד את הזיכרון, והוא חי באיזה מצלה, הם בחרו אותו ולקחו אותו, מי יודע מה? אולי גם נפטר, לא יודעים, העולם לא מצאו, לפחות לא פרסמו שום הוכחה שהוא נהרג. מי יודע, פתאום לך פתאום יחזור. זאת אומרת, לאבד בן זה טרגדיה נוראית. אז הקדוש ברוך הוא כותב בתורה כמה הוא אהב אותי יעקב, אבל יעקב חטף כמה סתירות רציניות. אברהם אבינו, היה צריך לזרוק את הבן שלו מהבית. מה זה קל? נגיד שיצא לך בן פלגמט, פושטק, פורץ למכוניות בשכונה, גונב כל מיני דברים. אומרים לך, זרוק אותו מהבית שלא תראה אותו יותר. עכשיו, זה לא כמו בימינו, אבא, אני בסקייפ. בסדר, זרקת את הבן שלך מהבית, הוא מתקשר איתך מהטלפון מאיזה מקום אבל מי שזרק את הבן שלו מהבית אז, הוא לעולם לא יראה אותו יותר. זה גזר דין מוות. שלחת אותו למדבר, אין טלפונים, אין GPS, אין Waze, אין דואר, אין פדרל אקספרס, אין UPS, אין כלום. עבדו עקבותיו. אין גם תמונות. אין גוגל לחפש, אולי הוא נרשם באיזשהו מקום. מה אתה עושה? תביא בלה? את מי? גמרנו, שלחת אותו למדבר. זאת אומרת, ברגע שהוא מתרחק קילומטר מעיניך, אתה יודע, לעולם לא תראה אותו, לעולם לא... כל החיים שלך תחיה בחוסר ידיעה. מי יודע איפה הבן שלי עכשיו? מי יודע כמה נכדים יש לי? מי יודע מי הרג אותו? מי יודע מה עשו לו? מי יודע אולי הוא כבר נשיא של איזה מדינה? אתה לא יודע, לעולם. זה לא דבר של מה בכך. עוד כל מיני צרות, מלחמות, יצא למלחמות, חפר בארות, סתמו לו, חטפו את אשתו, שמו אותה בבית המלך. תחשוב עכשיו, אתה בא למדינה, הגעת, אני יודע מה, לאיזה מדינה ערבית, פתאום השייח מצחן, אשתך מצחן בעיניו. הוא שולח כמה חיילים, בוא לחקירה. לוקחים אותך, אומרים לך, תשמע, אשתך, לוקחים אותה למלך עכשיו, גמרנו, היא שייכת לו. אתם מסתכלים עליי ככה, סדאם חוסיין, מה היה עושה? כל לילה היה חוטף אישה נשואה מבעלה. חוטף אותה בכוח. אונס אותה ימים ולילות, עד שנמאס לו ממנה, מחזיר אותה לבית. והשומרי ראש עומדים שבעלה יישב בחדר ולא יעשה שום דבר. מה הוא היה עושה עם מחשימו וזכרו? זה מה שהם היו עושים הרודנים. חדפי לא היה עושה את זה? אז מה אתה רוצה? אז תאר לך עכשיו אברהם אבינו עומד כאן ושרה שם בתוך החדר עם המנובל הזה פרו. אז איך זה שאברהם אבינו הצדיק קיבל כזה מכה? ועוד אחד ועוד אחד ויצחק ואבי מלך. ואיך יוסף הצדיק 12 שנה, לא עוול בכפו ישב ובצוער. בקיצור, מה המסקנה? בעולם הזה אל תחפש שום פיקניקים, אל תתפלא שאתה חוטף מכות, אפילו אם אתה צדיק גמור. והנה דוד המלך, דוגמה הכי טובה לכך. מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו, לא פחות ולא יותר. תראו, אם ערבי בא עכשיו רוצה לרצוח אותך, אתה יודע, זה לא עניין אישי, זה עניין לאומני. אני במקרה הייתי שם יהודי, היה אחד אחר, היה הולך להרוג אותו. הוא לא בא אליי בגלל שיש לו עניין איתי, לכן אתה לא לוקח את זה בצורה רגשנית. אתה פוחד, אתה מתגונן, אתה בורח, אתה עושה מה שאתה עושה. כואב לך שפגעו בך, אבל לא אכפת לך מבחינה רגשית. אתה לא נפגע מזה שהערבי יש לו משהו נגדך. מה קורה אם החבר הכי טוב שלך דקר אותך בגב? זה שהאכלת אותו ועזרת לו וגר אצלך בבית. אני הייתי פעם באיזה מקום. פתאום הבחור הזה שהייתי שם אומר לי, אני חייב להיפגש איתך. עכשיו זה כמה שעות נסיעה מפה. כמה שעות נסיעה.
אומר לי, אני חייב להיפגש איתך. אני אומר, מה קרה? הרגשתי בקול שלו משהו. אומר לי, אני חייב לדבר איתך פנים בפנים. אמרתי לו, תשמע, אני עכשיו רחוק ממך, מה, תבוא עד אליי בשביל לדבר איתי? 4 שעות לכל כיוון? דבר בטלפון, אל תדאג, אף אחד לא מקשיב. לא, לא, אני לא יכול, לא מסוגל, אני חייב לבוא לדבר איתך. אני אומר לו, נו, מתי תבוא? עכשיו כבר אחרי צהריים, עד שתגיע וזה. איפה אתה מדבר הלילה? במקום כך וכך. אני מגיע לשם. אני כבר במתח. אני, תארו מה הוא עובר. אני רק מהשתי דקות שיחה הזאת, אמרתי, מי יודע מה קרה? עוברים לי מיליון מחשבות בראש. איש יקר, מסכן, בחור טוב. מגיע אליי, ועכשיו המסכן הזה צריך לחכות שעתיים עד שאני אסיים גם את הדרשה. איך שאני מסיים את הדרשה, מהר מהר פיניתי שם את השטח, התיישבתי איתו, אומר לי, תשמע מה קרה. מה? אומר, בן אדם מסכן, עלוב, הכנסתי אותו לבית שלי, לא היה מי שיארח אותו, לא כלום. תפסתו, אומר ככה, תפסתי את אשתי בוגדת בו יחד איתי, אצלי במיטה. ככה אומר לי, מה אני עכשיו יעשה? הוא שואל אותי. חרב עליו עולמו, תראו איזה בחיות ואיזה בכי ואיך הוא היה רואה את כולו. אין דבר יותר נורא מלהיות איש ציבור ולשמוע את הדברים האלה כל יום. תאמינו לי, זה ייסורים נוראים לשמוע את הסבל של הציבור. זה מחלה, זה דיכאון, זה גירושין, זה ככה. הוא חייב להתגרש, אין לו ברירה פה. אין פה ברירה. בכל אופן, אבל תראו מה קרה פה, שאם היה מישהו זר, אז הכאב הוא נורא. אבל הכאב גובר שבעתיים או כפליים, שאחד שהבאת אותו אליך הביתה מרחמים ודאגת לו, הוא זה שגרר לך את החיים ואת הניסויים. זאת אומרת, מה הכלל? כמה שהאדם הזה יותר קרוב אליך, כמה שעשית יותר למענו, ביום שהוא מתהפך עליך, הכאב הוא הרבה יותר גדול. מסכימים כולם? אוקיי. עכשיו תראו מה קורה לדוד המלך. איזה רחמים. ממש לקרוא את זה ולפקוט. מזמור לדוד. והוא כותב את זה בעצמו. בבורחו מפני אבשלום בנו. יש לו בן רשע. הוא גם בא לעולם, אישה ככה. כל המעשה הזה, לא, אין זמן עכשיו לפרט. אבל הוא לא צדיק, בקיצור. בלשון המתה. השם, מה רבו צריי? אבשלום המריד את כולם נגדו, עשה לעצמו כנוניה. כנופיה כבר גדולה, הולכת וגדלה מרגע לרגע. רבים קמים עליי. כולם קמים נגדי, אני כבר פוחד מי נגדי, מי בעדי. הולך כל הזמן, מסתובב, מי איתי, מי נגדי, מי יתהפך עליי הבא. לא יודע מי, אתה כבר לא יודע מי חבר שלך, מי אויב שלך. כמו איזה אחד מסכן ששמו עליו איזה כתבה לא מחמיאה בעיתון, מרגע זה והלאה, כל החיים שלו הוא סובל, אתה איתי או נגדי. פעם היה זה אחד כזה שתפסו אותו במעשים מגונים, אז הוא גמר את הקריירה שלו, גמרנו, כבר בתור איש ציבור הוא גמר את הקריירה שלו, התחבא וזה, אבל הוא החליט, מדי פעם הוא ילך למקומות ככה, כמו פלורידה, וזה שם לא מכירים אותו. לא יצא רחור שם, אולי שם הוא ייתן איזה דרשה שניים. יום אחד אני מקבל טלפון מאיזה חבר של אבי, אומר לי, תגיד, מה קרה על הפלוני הזה? משהו עובר עליו. הוא לא ידע מה הפרשה שהייתה פה. אני אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לי, אני ראיתי אותו עכשיו באיזה בית כנסת, עקבתי אחריו, יושב כזה בפינה כמו עלוב כזה, כל שנייה מסתובב, מסתכל על כל בן אדם שעובר לזה, הוא בפרנויה. קרה משהו איתו? הוא בתמימותו, לא ידע מכלום. רק הוא קלט את התנועות גוף שלו ואיך הוא... זאת אומרת, אין, הבן אדם לא יכול להשתלט מזה. ברגע שיצא לשמצה שמו, גמרנו, כל החיים שלו הוא חושב, מעניין מה הוא חושב עליי. מעניין אם הוא קרא את הכתבה, מעניין אם הוא שמע, מעניין איזה, גומרים להם את החיים ברגע. למה התורה אומרת שאסור לספר לשון הרע? מה זה לשון הרע? אמת. אם זה שקר, זה נקרא מוציא שם רע. התורה אומרת, אפילו אתה יודע על בן אדם דבר, אסור לספר את זה. זה גזר דין מוות לכל החיים. מוות מתים דקה ונגמר, זה כל יום מוות מחדש. בדף פייסבוק שלי היום שמנו סרטון על ילד אוטיסט דאון סינדרום שמתקשר עם מחשב, מראים איך הוא מקפיס במחשב, עם אחותו שהיא תאומה שלו, היא נורמלית, והוא פגוע מוח, והוא החזיר את כל המשפחה שלו בתשובה האוטיסט הזה. היום כולם חילונים, אתם חייבים לראות את זה.
הוא אומר להם, האוטיסט, ככה הוא מדפיס על המחשב. אומרים לו, למה אני יצאתי בריאה ואתה יצאת ככה? אחותו התאומה שואלת. אומר לה, אני חזרתי בגלגול לעשות תיקון. הוא מדפיס במחשב, מרים במצלמה על המסך, עם היד שלו ככה, מדפיס והראש שלו בכלל לצד. אומרת לו, מה זה תיקון? אומר, מה שקלקלתי בחיים הקודמים. היא אומרת לו, ואבא גם שם, מה כבר עשית שמגיע לך ככה להיות? אמר לה, עשיתי דברים רעים מאוד. אז היא לא מרפה, היא ממשיכה. מה זה? איזה דברים רעים עשית? אמרתי דברים שאסור להגיד. אמרה לו, איזה דברים אמרת שאסור להגיד? אמר לה, דיברתי לשון הרע על אחרים והכעסתי מאוד את הקדוש ברוך הוא. זה התיקון שלי. שואלת אותו, בגלל זה אתה אילם? אומר, כן. אני אמרתי את זה לפני כמה חודשים בדרשה, כל היפי נפש קמו עליי, קפצו, שמו באינטרנט נגדי, ממציא דברים, מה זה גלגולים, אין כזה דבר. רצו לאיזה בית כנסת שהייתי צריך לדבר בלוס אנג'לס, להפחיד אותם שם, שלא יביאו אותי. כן, מזלי, היה שם איזה ישראלי, מה שנקרא הבדאי, איזה פייטר, הוא שמע מזה, והוא, איך אומרים, בכוח הזרוע, קצת סידר שם את העניינים, ומאז יצא מתוק. מה אתה מדבר ודברים שאתה לא מבין בכלל? מה אתה מבין? אנשים שלומדים תורה, יודעים דברים, מדברים, מה אתה מכניס את האף שלך בדברים שאתה לא מבין? אני לא מכניס את האף שלי בענייני מחשבים. אני לא גאון מחשבים, לכן אני שותק. אחד הוא לא מבין במתמטיקה, מה אתה בכלל פותח את הפה שלך במתמטיקה? תשאיר את זה למומחים. כל אדם והתחום שלו בחיים, אחד שהוא רופא, הוא מדבר על רפואה, אתה לא רופא, תשתוק. אבל כשזה מגיע לדת, כולם דוקטורים, כולם רופאים, כולנו נבונים, כולנו חכמים, כולנו יודעים את התורה. מה כתוב בהגדה? לא סתם כתוב את זה. כשזה מגיע לתורה, שזה המקצוע הכי קשה בעולם, הרבה יותר ממתמטיקה או רואי חשבון או איזה עורך דין או לא יודע מה. בזה כל עם הארץ פלגמט וגאון, הגאון מווילנה מינימום. יש לו דרשות מכאן ועד סוף העולם והוא לא מבין א' ב', לקרוא רש"י הוא לא יודע אפילו. נכון או לא? לא ראיתי עוד בעולם שמישהו דוחף את האף שלו בעניינים שהוא לא מבין בשיטה יומיומית כל החיים. פה ושם כן. אבל יום יום מדבר נגד דבר שהוא לא מבין בו אפילו אחוז? איך ייתכן כזה דבר? אומר לך דוד המלך, מה רבו צריי? רבים קמים עליי, רבים אומרים לנפשי, אין ישועת הלא באלוהים סלע. צוחקים עליי, אומרים לי, איפה הצדיקות שלך הועילה לך? איפה הקדוש ברוך הוא? אתה רואה שהוא לא עוזר לך? ואתה השם מגן בעדי, כבודי, ומרים ראשי. קולי אל השם אקרא, ויענני מאר קודשו סלע. מה זה סלע? סלע זה לעולם, לתמיד, לעולם ועד. אני שכבתי וישנה. מה זה שכבתי וישנה? לשכב זה לשים את הראש על הכרית, שוכב. לישון זה כבר שהוא נרדם, נכנס לתרדמת. עקיצותי כי השם ישמחני. מה עכשיו הוא מכניס את העניין הזה של השינה? מה זה נוגע לעניין? העניין עכשיו מה הוא? אויבים רצים להרוג אותי, מבישים את שמי, מבית קם עליי בני, וצוחקים עליי שאתה לא עוזר לי, תעזור, מזמור. עכשיו אני הולך לישון, שכבתי ואני יושן, מה זה שייך? אלא, אני בביטחוני, זה שאני בטוח בך, לא דואג. אני מסוגל להירדם במצב הנוראי שאני נמצא בו. מי יכול להירדם? עכשיו ה-FBI בעקבותיו. כלבים, שומע נביחות, מחפשים אותו הנאצים, נכנסים לבית כנסת, בודקים, הוא מתחבא על הגג, הוא רואה חיילים על הגגות, הוא יורד, הוא קופץ, מתחבא בחורשה. אין לו שנייה מנוחה, הוא יכול עכשיו ללכת לישון? אחד כזה?
מסכנים היהודים שהיו בורחים מהנאצים ליערות, וזה, הם יכלו לישון? מי יכול לישון במצב? אני הכרתי איזה חייל ששבוע לא ישן. אומר לי, אתה יודע, אני שמעתי בדרשה שלך שבן אדם לא יכול להחזיק יותר משלושה ימים בלי לישון. אין, הוא מתמוטט. אני מעיד לך, אני שבוע לא ישנתי בלבנון, מרוב פחד. לא יכולתי לישון, במצב של המלחמה. אמרתי לו, שמה מדובר בדרך רגילה. אדם עכשיו עסוק וזה, אז הוא לא הולך לישון שלושה ימים, הוא מתמוטט. אבל אדם שהוא בין חיים למוות, הקדוש ברוך הוא נותן לו אנדרנלין מיוחד שמחזיק אותו. לא רק זה, הוא גם מקבל כוחות פיזיים שלעולם לא היה לו. יש איזה מקרה מפורסם שהיה, שאיזה מכונית הלכה, נסע בכביש, ואיזה אישה אחת שהיא דווקא הייתה איזה מורה בבית ספר, היא בעלה, היא נעצרה פתאום, והמכונית עצרה ועלתה לה על הרגל ונעצרה, והמכונית עומדת לה על הרגל. מכונית גדולה. אתם יודעים מה זה משקל של מכונית, לא צריך להגיד לכם. והיא צעקה לרגע הזה, והיא הרימה בעצמה, האישה הזאת, את המכונית, והוציאה את הרגל. מעשה מפורסם שהיה. אז עשו על זה ועדת חקירה, המדענים, איך ייתכן שאישה, שכמה כבר אישה יכולה להרים משקל? אפילו איש. מה? איש יכול להרים? אני זוכר פעם אחת שאנחנו בעוונותינו הרבים בבית ספר א' ד' גורדון, שם הייתה לנו איזה מורה שהיה לה מכונית מיני מיינור. מיני מיינור. אתם שמעתם את המיני מיינור הזאת? ארבעה אנשים הרמנו את המכונית והזזנו אותה 40 מטר למקום אחר כדי להפחיד אותה שהיא תבוא אחרי הלימודי שהיא תחשוב שגנבו לה את המכונית. הרמנו את המכונית קצת למטה, הרמנו את המכונית כי היה לה את הברקס, אי אפשר לדחוף אותה. אז מה היינו עושים? הרימים את המכונית ולוקחים אותה מרוב שהיא מכונית קלה, אבל זה מיני מיינור, בסדר. זה גם ארבעה גברים. האישה פתאום מתוך הלחץ הנפשי קיבלה כוחות פיזיים שאין לה. זה דבר, זה אחד הדברים הכי מדהימים, זה המוח האנושי. זה כבר ברור. אני אספר לכם, פעם באו אליי אורחים לשבת. בחורי ישיבה. אחד מהם היה מוונצואלה. הוא הביא עוד שלושה חברים שלו מברוקלין. אנחנו יושבים בשבת בשולחן. הוא אומר לי, הבחור הזה, תשמע, אני אשאל אותך שאלה. אתה מאמין שאנחנו ארבעתנו יכולים להרים אותך עם הכיסא, ככה עם האצבעות הקטנות עד לתקרה? ארבעתנו, כל אחד ירים אותך עם האצבעות הקטנות, ככה, עם הכיסא. אמרתי לעצמי, מה, אצבע קטנה, אתה שם עליה קילו, היא נשברת. איך אפשר להרים בן אדם, לא בדיוק רזה, להרים אותו על התקרה? אמרתי לו, מה פתאום, איך אפשר כזה דבר? הוא אומר לי, אנחנו מרים לך עכשיו שאנחנו עושים את זה. אמרתי, אני אעמום. הוא אומר, אוקיי, תביא את הכיסא למרכז החדר. אני יושב על הכיסא במרכז החדר, הם ארבעה בחורים. אומרים לי, זה הסוד. אנחנו הולכים מסביבך שבעה סיבובים לצד שמאל, בזמן שאנחנו מקיפים אותך, אנחנו אומרים, אנחנו חזקים ואתה חלש. אנחנו חזקים ואתה חלש. בזמן הזה שאתה יושב על הכיסא, אתה צריך להגיד, אני חלש ואתם חזקים. אני חלש ואתם חזקים. אמרתי לו, נו. אומר לי, אחרי שאנחנו גומרים שבעה סיבובים לצד שמאל, אנחנו מסובבים כולנו, עכשיו עושים שבעה סיבובים לצד ימין, אנחנו אומרים, אנחנו חזקים ואתה חלש, ואתה ממשיך להגיד, אני חלש ואתם חזקים. אחרי 14 סיבובים, אנחנו מרימים אותך בשנייה עד התקרה. אני, תאמינו לי, אמרתי לעצמי, מה, לא ייתכן שבן אדם עושה מעצמו צחוק, הרי בעוד דקה הבלוף שלו התגלה, התחלתי קצת לראות. אמרתי, מה יש כאן? כמו שהוא אמר, כך היה, בהן צדק. קיפו אותי 14 פעמים, עוד לפני שהרגשתי מה קורה, פתאום אני מרגיש את הראש שלי נוגע בתקרה. ואני מסתכל על האצבעות שלו, ואני רואה, הם החזיקו אותי ככה, הם האצבעות, הרימו אותי ככה. משהו בתוך המוח. הוא אמר לי, אנחנו בכלל לא מרגישים משקל כשהרמנו אותך. לא הרגשנו משקל בכלל, זה לא משנה, אצבעות האלה או האצבעות. ככה, זה משהו מדהים. מה זה? זה דברים בתוך המוח, אי אפשר להסביר אותם. איך נפלו חומות יריחו? עשו עיקופים מסביב לחומה, תקעו בשופרות, התמוטטה החומה. יש טבע ויש דברים מעבר לטבע. יש דברים נשגבים, לא נבין, לא נדע. אומר דוד המלך, קולי אל השם אקרא ויענני מהר קודשו סלע, אף פעם לא הכזבת אותי. אני שכבתי וישנה, אני הולך לשכב, אני גם ישן,
הקיצותי, אני קם בבוקר, אני בביטחון מלא שאתה תגאל אותי. כי השם ישמחני. מה זה ישמחני? מה זה סומך נופלים? סמיכה, נותן לו יצוב, מייצב אותו, סומך, כן, תומך בו. לא יירא מרבבות עם. מה זה רבבות? עשרות אלפים. זאת אומרת, אבשלום ימריד את העם נגדו. מחפשים לצוד אותו מסכן, הוא מתחבא במערות. לא יירא מרבבות עם אשר סביב שתו עליי. מה זה שתו? יפה, צרים, מצור. קומה השם והושיעני אלוהי, כי הקיטע את כל אויביי לכי. מה זה לכי? כמו שאומרים, סתירת לכי, כן? שיני רשעים שיברת. מתי? מילא היה כותב, רשעים התבעת בים סוף. זה נכון. רשעים הקיטע במלחמה. זה נכון. רשעים מתו במגפות. זה נכון. מתי הוא שיבר את הרשעים, את השיניים שלהם? איפה ראינו בהיסטוריה שרשעים שוברים להם את השיניים? התשובה, הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, פעם אחת הלכתי ברחוב, ופגשני אליהו הנביא. פתאום התגלה אליו אליהו הנביא. אמר לי, רצונך שעמידך על פתחה של גיהנום? אליהו הנביא אומר לו, אתה רוצה שאני אקח אותך לטור במנהרות הכותל? לא מנהרות הכותל, הלוואי מנהרות הכותל. אתה רוצה שאני אראה לך מה הולך בשבעה מדורי גיהנום, שתראה במו עיניך מה הולך שם, לאלה שמרדו בקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, הן. אמרתי לו, כן. אם עידני על פתחה של גיהנום, ראיתי שם, התחיל לתאר את כל המראות שהוא ראה שם. בואו לא ניכנס יותר מדי לפרטים, אני רק יכול להגיד לכם במשפט סיכום, כל מה ששמעתם על אושוויץ זה כאין וכאפס למה שהוא מתאר שם בגמרא רבי יוחנן, מה הוא ראה בגיהנום. ואז בסוף אמר לי, הוא יראה איך אנשים תלויים מהידיים, מהעיניים, הפוך, כל מיני דברים, נשים תלויות מהחזה שהיו מחושפות אותו כל הזמן ברחוב, דברים נוראים. בסוף הוא אומר, הוא לקח אותו למדור ששם כל הגנבים, הגזלנים. ראיתי שם אנשים שקשורים בידיהם, הידיים שלהם קשורות, ומלאכים מאכילים אותם חול, חול של ים, זה זכוכית. ממה עושים זכוכיות? מחול שמתיחים אותו. חול, חול שובר שיניים. ומלאכים עם כפות, מאכילים אותם בחול, ושיניהם נשברות, והם מסרבים לאכול, והקדוש ברוך הוא זועק עליהם. רשעים, שאכלתם מן הגזל, היה מתוק בפיכם. ועכשיו אתם מסרבים לאכול? כאילו עכשיו שנותנים לכם עונש, מידה כנגד מידה, אתם מסרבים לקבל את העונש? זה חלק ממה שהוא תיאר שהוא ראה שם. על זה נאמר, שם הוא מסכם בגמרא, שנאמר, שיני רשעים שיברת. מתי משוברים לרשעים את השיניים? יש בן אדם הולך לעבודה, יש לו שותף. נגיד שהעסק עושה 20,000 שקלים רווח בחודש. אז כל אחד צריך לקחת 10,000 שקלים, זה משכורת של פועל. לא מתאים לו. אז מה הוא עושה? הוא רוצה את כל ה-20,000 שקלים לעצמו. אז הוא מתחיל למרר לשותף את החיים עד שהוא מוותר ומתייאש. גם את הכסף שלו כמובן לא מחזיר לו. הוא משתלט על העסק, ואז 20 שנה, כל חודש, הוא בעצם גונב לו 10,000 שקלים, זה בסוף מגיע למיליוני שקלים, כן? יום אחד הוא מת, אותו אחד, שקורא לעצמו דתי. יום אחד הוא מת, הוא מגיע למדור הזה, ואז אומרים לו, טוב, 20 שנה, כך וכך כסף, בוא נראה מה קנית בזה. כך וכך קילו בשר, כך וכך פירות, כך וכך פיסטוקים, כך וכך גרעינים, כך וכך משקעות. על הכל צריכים עכשיו לאכול מידה כנגד מידה. כמה פעמים הזזת את החניכיים שלך ואכלת אוכל גנוב של אחרים והיה מתוק בפיך? 100 מיליון פעמים הזזת את הפה, ככה, למעלה, למטה. עכשיו אתה צריך לאכול חולות שישברו לך את השיניים ודם נוטף לו מהשיניים והוא מסרב והמלאכים מכריחים אותו בכוח.
עד שיתנקה האבון הזה של הגזל. שמעתם מה זה? שהנה רשעים שיברת, כמה אני אומר לאנשים, לא משתלם לגנוב מהממשלה, לא משתלם food stamps, לא משתלם הדברים האלה, לא משתלם לרמות הגויים, לא משתלם לגנוב מיהודים, כל מה שגונבים אוכלים אותה בגדול בסוף. זה מלבד העונש על העוגמת נפש שגרמת לבן אדם, וכל מיני צרות שנגרמו מזה. הרב בן ציון אבא שאון, זכר צדיק לברכה, סיפר מעשה מזעזע עם הרב יעקב קמינצקי, זכר צדיק לברכה, שהוא היה נער בשנות ה-20 לחייו, הוא רק התחתן ברוסיה המושלגת. יום אחד הוא הלך לכיוון הישיבה וצריכים כמה ימים הליכה עם אשתו הטריה. בדרך הייתה סופת שלגים וגשמים עזים. אז הוא אמר, אנחנו לא נספיק להגיע, ומה נעשה בלילה? איפה? אנחנו חייבים למצוא מקום לישון. חיפשו בית עם מזוזה, דפקו בדלת, אמרו, רבותיי, אולי תיתנו לנו איזה חדר לישון, איזה מקום צדדי עד הבוקר, מהר אנחנו נצא בבוקר ונמשיך, אנחנו בדרך לישיבה. אמר העשיר, אני מצטער, אני לא מכניס זרים לתוך הבית. הוא אומר, תראה, אני אברך ישיבה, מה כבר יכול להיות? תראה, אין לנו כאן נשק, כלום. תן לנו איזה חדר לישון, לא נזוז, לא ניצא, רק שלא נקפה למוות. אמר לו, אני מצטער. אחרי דין ודברים, אומר לו, טוב, אתה מסכים שלפחות נשען בחוץ, מתחת לסככה, יש לך סככה בחוץ, סככה, לפחות שהגשם לא ירד עלינו. הוא ככה חושב, מתלבט, חוקך בדעתו, אומר, טוב, מתחת לסככה, ובתנאי שאתה מבטיח לא לצאת משם. אתה נשאר שם, אתם לא מטיילים, לא הולכים מתחת אחורי הבית, שום דבר. אומר לו, בסדר, תודה רבה. מסכנים, ככה כל הלילה רעדו, לפחות השלג והגשם לא יורד עליהם. טוב, למחרת המשיכו, יום שישי, הגיעו לישיבה, נתנו להם בישיבה מקום. טוב. בשבת, רואה הרב יעקב קמינצקי, שהיה עוד בתחילת דרכו, הוא נפטר גדול הדור באמריקה, אבל אז הוא היה נער, רק התחתן. הוא רואה בשבת בבית הכנסת את העשיר הרשע הזה. ולא רק זה, מכבדים אותו כמו מלך בבית הכנסת. נותנים לו עליית שלישי, שזה הכי חשוב אצל האשכנזים. דמו בער בקרבו. אומר, איך ייתכן כזו עוולה? זה רוצח, נותנים לו עליית שלישי? זה שמור לרבנים. מה נותנים לו כזה עלייה? בקיצור, הוא בא לגבאי, אומר לו, אני מצטער, אני לא יכול להיות כזה דבר, מה אתם עושים? אומר לו, תירגע, תירגע, אחרי התפילה אני אסביר לך מי זה. נגמרה התפילה, הוא רץ אליו, אומר לו, תשמע, הבחור העשיר הזה, הוא היה מכניס אורחים הכי גדול בהיסטוריה של העיר הזאת. כל מי שהגיע לעיר הזאת באופן טבעי כבר הלך אליו להכנסת אורחים, לא צריך לבקש רשות, תופקים בדלת, יש לו חדרים לאורחים, נותן להם לישון, לאכול, מקלחת, הכל. לפני 3 ימים ישן אצלו איזה אחד, באמצע הלילה גנב לו את כל הכלי כסף וברח מהבית. הוא בכעסו העשיר הזה נדר נדר שהוא לא מכניס יותר אנשים זרים לבית. נדר נדר. בגלל זה מה שקרה לכם. זה הסיפור. טוב, הוא לפחות הבין מאיפה זה בא עכשיו, איך יכול להיות שיהודי ישאיר אותך לקפול למוות, כן. אז הרב בן ציון הביא את המעשה הזה, הוא ראה מה שאנחנו לא רואים. אנחנו עכשיו שמענו סיפור. מה אתם הבנתם מהסיפור הזה? מה מוסר השכל בסיפור הזה? יפה, אבל זה לא המוסר השכל העיקרי בסיפור. מה מוסר השכל העיקרי בסיפור הזה? זה מה שהיא אמרה. הגנב חושב לעצמו, הגנב חושב לעצמו, עברתי עבירה. הרח אותי יהודי אצלו בבית, גנבתי לו כלי כסף וזהב ב-$10,000. מה העונש שלי בתורה? לשלם כפל. אז אני באמת יום אחד יחזיר להשאיר את ה-$10,000 האלה, אם אני אחזיר לו את הכלים מעצמי, אז אני גם לא צריך לשלם כפל. וישיב את הגזלה, כתוב. אם המשטרה יתפסו אותי, אני צריך לשלם כפל. זה הכי גרוע שיכול להיות. זה לא כל כך נורא להיות גנב, ככה הוא חושב. כל האנשים שלו... אמר הרב בן ציון,
אם הרב יעקב קמינצקי באותו לילה היה קופה למוות, חס ושלום, כל יהדות אמריקה, כל הישיבות, כל התורה, כל האלפי בתי כנסת שיש באמריקה, שום דבר לא היה. הוא העמיד אלפי תלמידים, הוא היה ראש הישיבה, כל הרבנים היום באמריקה, כולל הבן שלו, רב שמואל קמינצקי, כמעט כולם תלמידים שלו ושל הרב משה פיינסטיין. שניים, שלושה העמידו את כל אמריקה. כל הכספים שהולכים לישיבות בארץ, בא מפה. אם היה מת אותו אחד, וכל התורה שהייתה נמנעת באמריקה, שזה אין סוף, מי היה צריך שלם על הכל? הגנב שגנב את הכלי כסף, על הכל הוא היה נשפט. שמעתם מה זה להיות גנב? אתם שמעתם מה מדובר פה? זאת אומרת, אדם חושב, אני מה ביג דיל, גנבתי, אז אני אשלם, הנה, הנה, קחו, עזבו אותי, הנה, קחו. קח את הכסף שלך חזרה, בסדר, אני אצטער, אשלח לך כרטיס ברכה, סליחה, מכילה וחרטה וכו'. זה לא כל כך פשוט, חביבי. אולי לא היה לו לשלם לישיבות. יש כאלה הורים לא יכולים לשלוח את הילדים שלהם לישיבות, כי אין להם כסף. אני שואל אותו, אבל היית עשיר? גנבו לי את כל הכסף. מי? ההוא וההוא וההוא. עכשיו הוא שולח את הילדים שלו לפאבליק סקול, מלמדים אותו, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, צ'יפופו וקופיקו, סבא שלך היה צ'יפופו. מה יצא מהילד הזה? הוא ישיר באירוויזיון עם חצאית מיני. זה מה שיצא ממנו, מה יצא ממנו? מי ישלם על זה? הגנב שגנב לאבא שלו את כל הכסף. הילדים האלה לא סתם הגיעו לפאבליק סקול. כשלאבא היה כסף, הם היו בישיבה. לקחת לאבא את הכסף, הילדים הלכו. אני אומר, לפחות אם אתה גנב, נשאר לך קצת מספון, לפחות את הילדים, לפחות היית את הילדים שולח לישיבה. לא נכון. כמה פעמים שמעת שגנב, שגנב, פרסמו מודע שהוא גנב איזה משהו של ההורים ניצולי קורבנות שואה, ואז אמרו שזה סנטימנטלי, והגנב שלח את זה חזרה. את יודעת, היה אחד בארץ שהיה לו עבר פלילי בארץ, מקרה שהיה, אמיתי, 100% בדוק. והיה לגנב הזה התראה על תנאי 10 שנים מאסר. אם הוא נתפס עוד פעם על גניבה, יש לו 10 שנים על תנאי, חוץ מהגניבה עצמה. כבר היה בבתי סוהר, השופט אמר לו, אני הפעם הקלתי עליך, אבל עוד פעם אתה תתפס, 10 שנים מאסר על תנאי, להתחיל רק. יום אחד הוא שודד גונב מכונית, למרות על תנאי. חום 40 מעלות, הוא נוסע בתל אביב עם מכונית גנובה, לכיוון הערבים של המשחטות שם, פתאום הוא שומע מאחור הבכי של תינוק. הוא מסתובב, הוא רואה כיסא של תינוק, ההורים של התינוק הזה שכחו אותו באוטו. הקדוש ברוך הוא גלגל שיבוא הגנב, חיפש לגנוב אוטו, נכנס למכונית ועכשיו הוא תקוע עם תינוק. ועכשיו התינוק, הוא מסתכל על התינוק, התינוק גוסס. הוא כבר בוער כולו והוא ככה נחנק התינוק. הוא לא יודע עכשיו מה לעשות, לשפוך עליו מים, לא. הוא חייב להתקשר למקרה חירום. אבל איך שיגיעו המשטרה, מה אתה עושה פה? זה תינוק. כן, תשמעו עכשיו איזה מעשה שהיה. הוא מתלבט, ואז היו טלפונים ציבוריים, לא היה כל אחד יש לו פלאפון בכיס. הוא מהר רץ לטלפון ציבורי, הכניס שם כסף. הוא מטלפן למשטרה. המשטרה הגיעו, אמבולנס הגיעו. מאחים עכשיו את התינוק. השוטר בא אליו, אומר לו, תשמע, שלא תחשוב שאני לא יודע מה עשית פה. אתה הרי לא אבא של התינוק הזה, אתה לא נשוי. כל השוטרים מכירים אותו, הוא אימת המשטרה. אומר לו, תשמע, אני אעמיד פנים שלא שמתי לב שאתה פה ל-60 שניות. הוא ברח. הוא בא לרב קניאבסקי, והמעשה הזה מפורסם אצל הרב זילברשטיין. הוא אמר לו, אתה רואה משמיים, הקדוש ברוך הוא זימן לך להציל נפש, אבל מה עם הנפש שלך? מה עמך? אתה הצלת הנפש של תינוק וזה. בקיצור, הבן אדם הזה חזר בתשובה, ועכשיו הסיפור הזה סופר בבר מצווה של התינוק הזה. מסכן, הוא היה צריך להתוודות שהיה שודד פעם. אבל זה קידוש השם. יש כאלה חושבים שאם הם מספרים שהם פעם היו שודדים, אז זה לבושה, כאילו.
אבל האמת, יש בזה קידוש השם. תראה מה הייתי, ותראה מה נהייתי. אבל אם הוא עדיין שודד, עדיף שישתוק. טוב, לפני שנסיים, אז הוא כותב ככה, תראו. אומר, אני יושן טוב בלילה, אני קם בבוקר, אני סומך על השם, לא יירא מרבבות עם, אלפים מחפשים אותי, אשר סביב שתו עליי, קומה השם הושיעני אלוהי, כי הקיטע את כל אויבי לכי, שיני רשעים שיברת, להשם הישועה למחה, ברכתך סלה. זה היה מזמור השלישי בתהילים. נעשה לו רגע סיכום, שתדעו פחות או יותר את הסוד פה במזמור. המזמור הזה יש בו 8 פסוקים, כמו שראיתם. מלבד הפסוק הראשון, שזה הצהרה, כן? מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום, זה רק הכותרת. הוא נחלק ל3 חלקים, 2 פסוקים, 4 ו-2. חלק הראשון, תיאור הצהרה. מה הצהרה? חלק השני, תיאור הביטחון בהשם, והחלק השלישי, בקשה מהשם. זה לא סתם, כל דבר צריכים לדעת, התנ"ך הוא מלא מלא במסרים. מי שלומד תנ"ך, כאילו זה ספר היסטוריה, אין פה שיעור יותר גדול ממנו. ספרי היסטוריה לא חסרים. תלמד, אתה רוצה היסטוריה, תלמד יוסף בן מתתיהו. תנ"ך, ללמוד אותו כאיזו יצירה ספרותית זה פשע. ללמוד אותו כספר היסטוריה זה פשע. תנ"ך זה מה זה תנ"ך? זה תנ"ך, זה ספר שמלמד אותך מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. מלבד ההיסטוריה ושאר המאורעות. אז תראו מה זה, זה לא סתם המזמור הזה מתוכנן ככה. הוא מלמד אותך איך פונים להשם בשעת צרה. זה קריטי איך אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז החלק הראשון של המזמור, תיאור הצרה. השם, אני בבעיה כך וכך. מה, השם לא יודע? יודע, אבל עדיין צריכים להתוודות, להגיד מה, השם, טוב, מה החלק השני? אבל אני בוטח בך, לכן אני בא אליך. אני לא בוטח במשה, ביצחק, באבי וביוסף. אני בא אליך, אני בוטח בך. והחלק השלישי, הוא מתחיל לבקש מה הוא צריך, תעזור לי פה, תעזור לי שם. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, דוד כתב את המזמור הזה בזמן שהיה בורח מאבשלום בנו. זה מדובר על שמואל ב' ט"ו פסוק ל"ב. והיה דוד בא עד הראש אשר השתחווה שם. מה זה השתחווה? כל מקום שכתוב להשתחוות זה הכוונה להתפלל. שמדובר אצל הקדוש ברוך הוא, כל פעם שמשתחווים זה הכוונה תפילה. כי אדם לא בא עומד מול השם ועושה ככה. הוא מדבר. ואז מודים, כן? מכאן הערבים גם למדו את כל ההשתחוויות, כמו שאנחנו היינו עושים בבית המקדש, יורדים עד הרצפה, כל הצורה של כל העניין הזה, הם למדו הכל מבית המקדש. אומר לך, רבים קמו עליי, רבבות עם, כל זה בעצת חושי, הסוף יאסף עליך כל ישראל, מדן ועד באר שבע. כחול אשר על הים לרוב. ומה שכתוב במזמור, אין ישועת לא באלוקים, אפשר שהוא רמז, לא בטוח, אפשר שהוא רמז לקללות שמעי בן גרה. הרי שמעי המקלל אותו, את דוד. והוא רצו להרוג את שמעי, והוא אמר, עזבו אותו, עזבו אותו. השם אמר לו, כלל. זה הכל השם עושה לי. זה סתם כלב נובח. הוא לא אמר את זה. ואני מוסיף. צדיק שבא אליו אדם ונובח עליו ומגדף אותו, צדיק הוא לא עכשיו חושב איך אני אסתום לפושע הזה את הפה אחת לתמיד והתנקם בו על מה שהוא עשה לי. ככה חושבים אנשים פשוטים והרשעים. הצדיק, איך שקורה לו כזה דבר, יורד לו הלב לכפות הרגליים. לא בגלל הבושה. כל צדיק מתחיל יודע שבושה זה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל, זה מוחק לו את כל האבונות. זה עסקת חבילה, וגמרנו. אז למה הצדיק נשבר לו הלב שזה קורה כזה דבר? כי הוא יודע שהוא עשה משהו שגרם לרגע הזה. זה על זה הוא אומר, למה השם אומר לי את הדברים האלה עכשיו? זה מה שמעסיק אותו. זה מה שדוד אמר, מה עכשיו אכפת לי שהוא צועק עליי ומבזה אותי? אני לא על זה אכפת לי, זה השם אמר לו כלל, מה עשיתי?
שהשם שלח לי את המנובל הזה שינבח. ככה צדיק חושב. רשע ישר תופס כיסא שובר לו על הראש. מה אתה רוצה ממנו? סתם כלב, כלב שנובח כשאתה עובר בגינה, וכלב עכשיו עומד מהגדר ומשתולל. אתה נפגע מהכלב שנובח? אתה לא נפגע, נכון? אתה מבין שהוא לא בר דעת. אז מה אכפת לך מכל פלגמט שנובח עליך וצועק? אלא לא מזה אכפת לי. שני דברים מהצדיק אכפת לו. א', למה השם עשה לי את זה? וב', איזה השלכות יהיה לזה בעבודת השם שלי? אם אני דרשן, יבואו פחות אנשים לשמוע תורה, פחות יחזרו בתשובה, פחות יתרמו לישיבה, פחות תלמידים יהיו בישיבה. הכל כבר רץ לו בראש כסרט רץ. איזה השלכות יהיה למה שקורה פה עכשיו? לא אכפת לו על כבודו הוא עצמו. איך אמר איזה צדיק? תשכיב אותי ברחוב, תעשה עליי צרכים, לא אכפת לי. אבל עזוב אותי, תחשוב מה יקרה לכל אלה שיפגעו מזה אחרי זה. על זה תחשוב, עזוב אני זה לא הבעיה. שומעים? אז הוא אומר, לפעמים אתם יודעים, הרע שנהיה מחילול השם הוא יותר גרוע מחילול השם עצמו. מה פירוש? לפעמים עדיף לשתוק. אם אתה תלך לתקן, יצא כזה רעש שיגרום יותר נזק מהעבירה עצמה שמישהו עשה. לכן צריך שיקול דעת חזק מאוד מתי לדבר ומתי לשתוק. למשל, אם אפשר לשכנע אותו הפושע שיקבל טיפול, שיפסיק עם העבירות שלו, עדיף להשתיק את העניין ולשלוח אותו לטיפול ולעשות עליו מעקבים, מאשר לפרסם את העניין שיהיה חילול השם נוראי ויגרם נזק עצום. אלא אם כן, אין אפשרות. אם הוא לא מוכן והוא לא רוצה להיות תחת מעקב ולא רוצה, אני יודע מה, להיות בבית חולים לחולי נפש וכל הדברים האלה, אז אין ברירה, אז חייבים לחשוף את הפרשה. אבל צריך לדעת מתי כן, מתי לא. לפעמים מצווה לחשוף את הפרשה. כי אלפים נפגעים. יהיה חילול השם נוראי. אז צריכים לשים על המשקל. חילול השם, יהיה. אבל מצד שני, אם אתה לא תדבר, אלפים ייפגעו. אז מה, אתה תיתן לחפים מפשע שיפגעו? זה שיקול יותר חמור. לא תעמוד על דם רעך. הרי מה זה לא תעמוד על דם רעך? גם כשיהיה חילול השם. מה זה לא תעמוד על... רובן רוצה לפגוע בשימון. אתה חייב להציל את שימון ממנו. התפרסם שהוא פושע. אז לא תעמוד על דם רעך. לא כתוב בתנאי שלא יהיה חילול השם. להפך, כתוב בגמרא. מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. חנפים זה מילה לרשעים. למה צריך לפרסם אותם? ומה זה שייך לחילול השם? הפוך, כשאתה תפרסם אותם יהיה חילול השם. היה צריך להיות, אין מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. נכון? אבל לא מה שכתוב, זה כתוב, מפרסמים את החנפים, את הרשעים, מפני חילול השם. אבל לכאורה זה צריך להיות הפוך. אין מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. אלא מה רש"י כותב שם? שהאחד שהוא מתחפש לצדיק ועושה עבירות בסתר, ויש מישהו שיודע עליו שהוא פושע והוא מחביא, הוא פוחד לעשות בושות, אז הוא שותק. יום אחד הקדוש ברוך הוא יכה באותו צדיק מדומה, ייתן לו מנה אחת אפיים, ישלח לו איזה מחלה קטלנית, יעצרו אותו, הוא יברח לחוץ לארץ, יתחבא במערות, לא יודע מה. ואז כל העולם יקום ויגיד, איפה הצדק? כזה צדיק, תראה מה קורה לו. תראה מה קורה לצדיק. אבל הצדיק הזה אין מושחת יותר גדול ממנו בעולם. כל חילוני מתחיל יותר צדיק ממנו. איזה צדיק זה? צדיק שפוגע באנשים ועושק אותם ואונס אותם. זה צדיק זה? אז עכשיו, שתתפרסם הפרשה, אנשים עדיין לא יודעים איזה רשע הוא. מי יודע? זה שיודע את הסודות שלו, ששתק. אם הוא היה מדבר שהפרשה הייתה קטנה, עוד לפני שזה היה עושה רעש ועדים בעולם, אז אף אחד לא היה אומר, למה קרה לו כך וכך? כי כולם היו יודעים שהוא רשע. אבל עכשיו, כיוון שכולם חושבים שזה איזה מקובל גדול, מדביקים לו תוארים, ועכשיו פתאום מתפוצצת איזה פרשה איתו לעולם, אז מה קורה?
אז עכשיו אומרים כולם, קודם כל עכשיו נהיה חילול השם נוראי, וזה גם הרבה יותר גדול. אבל אם לא מתפוצץ את הפרשה, הוא לא נתפס, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? לפעמים הקדוש ברוך הוא מחביא את העניין. אין לו אינטרס שזה יתפרסם. אבל הוא מכה בבן אדם. ואז כולם אומרים, הנה, ראית כזה צדיק, ראית איך הוא מת מסרטן בבית חולים, אתה רואה שאין דין ואין דיין, עזוב אותי מהקדוש ברוך הוא, עזוב אותי, אל דבר איתי על דת יותר. הנה, תראה, הדוד שלי היה כזה צדיק גדול, מה היה הסוף שלו? כמו הרשע הוא, שניהם ככה. אז מה, איפה הצדק? עכשיו, הוא יודע שהדוד שלו היה רחוק מאוד מלהיות צדיק. אבל הוא שתק. אז עכשיו נהיה חילול השם בעולם, שמאשימים את הקדוש ברוך הוא שהוא מעניש את הצדיקים, אבל הם באמת לא צדיקים. וזה מה שהגמרא אומרת. אז אומר לך דוד המלך פה, חביבי, שמעו זה את הסודות של המזמור פה. אומר, שימי בן גרה קילל אותו, ושיב עליך השם כל דמי בית שאול. אשר מלכת תחתיו כל הנזקים שנגרם לשושלת של שאול המלך, איך אומרים? הכל ייכנס, הכל יבוא אליך. השם ישלם לך בריבית. כאילו שדוד המלך עשה איזה מהפכה, או הפיכה צבאית, או שבא להרוג את שאול. מסכן, היה רועה עם הצאן. הקדוש ברוך הוא שלח את שמואל, אמר לו, איפה הבן ישי? הביאו אותו מהשדה, הוא משך אותו למלך. מהו השם? הוא ביקש להיות מלך. הוא השקיע 100 מיליון דולר בפרסומות. הוא שיחד בוחרים. הוא עשה עסקאות עם השטן כדי להיבחר לכנסת. מה הוא עשה? היה מטפל בצון כמו אבא ואמא. הביאו אותו, אומרים לו, אתה המלך. הנביא משך אותו למלך. מה רוצים ממנו? זה המנובל הזה עומד, שימי בן גרה, ומקלל אותו. אומר לו, רשיב עליך השם את כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו. ויתן השם את המלוכה ביד אבשלום בנך. אתה רואה? קיבלת את מה שמגיע לך. הבן שלך, תראה מה עושה לך. נו, בן אדם נורמלי אומר לבן אדם כזה דבר? מגיע לך. יצא לך בן עבריין. השם משלם לך. מה אתה עכשיו נהיית לנו פילוסוף? מבין דעת עליון. היחיד שנאמר עליו יודע דעת עליון מי הוא? בלעם הרשע. שמי הייתה אשתו? מי הייתה אשתו של בלעם? החמור. עם הדומה לחמור. האתון. בלעם רובץ על האתון. מה זה אמיתי? מה חזן משקרים? אמיתי. ואולם, תשמעו טוב. המזמור נאמר בלשון אדם המוקף אויבים מכל צד. הוא בוטח בהשם שיושיינו, הוא קורא אל השם שיקיים את תקוות ביטחונו. המזמור כולו נאמר בלשון יחיד. המתפלל בעד עצמו. רק בסוף הוא מזכיר עמך. כי כבר אמרו חז"ל במדרש תהילים בראש מזמור י"ח, כלל גדול בעניין מזמורי תהילים ופירושיהם. כל תהילים אמר דוד כנגדו וכנגד כל עם ישראל. עכשיו אני בוכה לך, עכשיו אני מתפלל אליך, אבל המטרה שאני כותב את המזמורים האלה זה לא בשבילי. זה גם בשבילי, אבל זה בעיקר ליהודים בעתיד שיהיו בצרה, שידעו איך להתפלל, איך לשבח, מה קודם למה, איך מדברים ומה מותר ומה אסור. זה לא סתם נהפך לספר הכי גדול בהיסטוריה אחרי התורה. תהילים, כל השפות זה תורגם, אין אחד כמעט בעולם שלא יודע מזה. כמה עוד ספרים בעולם יודעים מזה כמו שתהילים? בסין קוראים תהילים, כל פינה בעולם, אחד נכנס פה לג'ים, רואה סינית, קורא תהילים. אומר לה, מה? קורא תהילים, צד אחד עברית, צד אחד סינית. אומרת, שור, למה לא? לא הבינה את השאלה בכלל, מה אתה רוצה? שומעים? אומר, אז דוד המלך, אז חז"ל אומרים, כל המזמורים אמר דוד כנגדו, הכוונה כנגד עצמו, וכנגד כל עם ישראל. וכנגד
כל העיתים, תאיר אותו שם, כי הוא צריך לחבות את המצלמה. כן? הוא אומר, הוא בטלפון, אוקיי. אני לא יודע מה יותר גרוע, עדיף כבר לישון. מה שאני להיות בטלפון. אתם שומעים? אז הוא אומר, כנגד כל העיתים, כנגד כל, הכוונה, כנגד עצמו, שהוא בשעת צרה, כנגד כל היהודים בעולם, וכנגד כל הזמנים. זאת אומרת, המזמור הזה נוגע לנו היום, בדיוק כמו שנגע אליו, לפני 3,000 שנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.